רגע, רגע, רגע. זוזי רגע, תסבירי לי עכשיו. מה יש לבובה? תביא לי, תן לה שוקולד. תן לה. לא, אני מביאה רק איתה. את מסכימה לי לתת לה שוקולד? לא, סובלת. מה? אני רוצה רגע להביא לה. תסתובבי בבקשה. מה את הולכת להביא? מה את הולכת להביא? אני מביאה לתינוקת שלי את הבוספוג המצחיק. את יכולה להביא לי בבקשה איזה שתי לבבות? עד יום יום הולדת. זה היום, מה עכשיו, חגיגה? אור, את יכולה להביא לי איזה שתי לבבות? כן. אבל איפה יש? אמא, תגלי לה איפה. לא, היא לא מגיעה.